בוקר טוב לכל עם ישראל, כל חיילי צבא הגנה לישראל. יום ראשון, א' תמוז, תשפ"ד, ראש חודש תמוז. שיעור לנשמות דליה רבו מוריס בן מסעודה, יצחק מנחם בן מרדכי, יצחק בן מנחם מרדכי, רבקה בת פורטונה, כדורי בן רבקה, דוד בן מסעודה, יעקב רפאל חן בן רחל, פועל יעקב בן מרים, מזל טוב בת חנה, שתנוחתם בגן עדן כל הצדיקים. רפואה שלמה לכל חיילי צבא הגנה לישראל, נפשית וגופנית ורוחנית. רפואה שלמה לאהרון חיים בן פרחה, אסתר בת אילנה, נתן בן אירנה, עדי. וראש חודש טוב ומברך לכל עם ישראל, לכל היהודים וכל חיילי צבא הגנה לישראל. שהשם ישמור ויגן עליהם בכל מקום שנמצאים, חיילי צבא הגנה לישראל. ובורא עולם משתלם לכל אלה שמתעתעים בהם, כל אלה שמתעתעים בחיילי צבא הגנה לישראל, שמורידים להם את המורל ומועלים להם את המורל ומתעתעים בהם, חושבים חיילי צבא הגנה לישראל זה משחק. זה לא משחק, משחקים עם בורא עולם ישירות, ובורא עולם יכה אתכם מכות שעוד לא חלמתם עליהם, עמוק באדמה, טיפשים. כל אלה שמחליטים החלטות בממשלת ישראל, כל אלה שמחליטים החלטות בממשלת ישראל, שיזהרו מאוד מאוד לא ללכת עיוורים אחרי החלטות. מצרים, השלטון שלה לא יציב, רעוע. רוב האזרחים שנמצאים ברצועת עזה, רובם שייכים למצרים. סנואר לא תמים ולא טיפש, זרע עמלק, מלא רוע ותכנונים איך להשתמש עם החטופים ואיך לשגע את כל צה"ל במדינת ישראל, במשפחת החטופים, ושגע את כולם. החטופים אצל סנואר זה נכס, זה נכס לחיים שלו לעולמים. אל תהיו טיפשים, תפסיקו לטיפשים. 20 שנה לא גיליתי מה ברצועת עזה, לא שב"כ, לא מוסד, לא כלום. 20 שנה לא גיליתם מה עשו מנהרות שם עד הציר פילדלפי. אז גם עכשיו, 20 שנה אחורה, גם כן הם בנו את עצמם בציר הפילדלפי, וגם הפיח במצרים. עשרות אלפי חיילים של המחבלים מוכנים להיכנס לרצועת עזה, ועשרות ומאות אלפי טילים שמוכנים מתחת לציר נמצאים שם, מלא תחמושת ותוכניות של סנואר כדי שתצאו משם כדי להכניס טילים בחזרה, לא בשביל להחזיר חטופים, לא בשביל השלום. אם הוא רוצה שלום, הוא רוצה שלום בלי שום הסכמים. תחזיר לנו את החטופים, קח שבויים, תעזוב אותנו בשקט. הוא לא רוצה שלום, הוא רוצה להפתיע מאות אלפי טילים שיש לו במדבר סיני, שהכינו אותם 20 שנה, הכינו אותם סטוק והכין תחמושת. ויש הרבה מחבלים שבאים ממצרים בדרך לרצועת עזה, הם יכולים להגיע אלפים, באים כאילו אזרחים מסכנים תמימים, באים לעזור לסנואר. תצאו מהאפלה שלכם, מהעיוורון שיש לכם, תפסיקו להתבלבל ביניכם. 64 מנדטים, כל אחד דואג לכיסא ולאינטרס שלו כי יעזור לחטופים. והם לא עוזרים לחטופים, אתם גומרים את החטופים. וכל המתים שנהרגו בשמחת תורה נמצאים אצלם הגופות. אתם עושים הכל הפוך של הפוך. סנואר לא תמים, רמאי שברמאים שבעולם, ערמומית מאלף נחש קוברה. כל מילה שהוא אומר, הכל שקר ורמות ונוכלות. הכל הולך לתעתע בצה"ל ובממשלת ישראל ולהפיל את ממשלת ישראל חס ושלום, ולהפיל את המפגינים שיפגינו כולם ביחד, להפגין
מפגינים, לא יודעים על מה הם מפגינים בכלל. כל המפגינים שמפגינים, הם לא מפגינים בשביל החטופים. הם לא מפגינים בשביל חיילי צה"ל שנהרגים. הם לא מפגינים בשביל החיילים הפצועים. הם מפגינים כדי להחליט את השלטון בשלטון של ערבים, כמו שהיה בשינוי. ואלה שעוזרים להם כדי כאילו החלפת שבויים מסנוואר, אלה בכירים שהיו בצבא ויודעים שאם צה"ל חס ושלום יעזוב את הציר הפילדלפי, הלך על ישראל והלך על צה"ל והלך על רצועת עזה ויהרגו מאות חיילים וישלחו טילים מחדש לכיוון ישראל. אתם חיים באיזה סרט. אלה שעושים בקפלן, כל הבכירים יודעים מה זה מלחמה בדיוק, יודעים איך להרגיז את ממשלת ישראל ואת הצבא, ויודעים מה התוכניות של סנוואר. בכירים שהיו בצבא שעושים מפגינים, המפגנות, יש כאלה גם משרתים בשב"כ ובמוסד ובצבא, ויודעים בדיוק מה עושה סנוואר, וגם חברים שלו נמצאים שם בארץ ישראל איתו, עם כל המחבלים האלה שותים. אומר בורא עולם, כל החטופים שנשארו הם מפוזרים בכל מיני מקומות. סנוואר בכבודו ובעצמו, הכלב הזה, לא יודע איפה החטופים נמצאים. הוא מתעתע בכם ואין לו חטופים בכלל בידיים שלו. ציר הפילדלפי נכנסים ויוצאים, יש 40 מנהרות לכיוון מצרים. בטח יחכו לכם שיבוא צה"ל לרפיח ויחמו לו כפיים עד שיכבוש את רפיח. יש להם 40 מנהרות שצה"ל גילה אותם לכיוון מצרים, ויש להם תחמושת כבדה מאוד מתחת למנהרות. יש קומות של מנהרות, יש עוד קומות שיש מתחת למנהרות, יש תחמושת כבדה מאוד נמצאת בציר הפילדלפי, ואסור לעזוב את הציר הפילדלפי כי זה הסוף של כל העולם. תוכניות שלו שבועיים ועוד שבועיים, הפסקת אש ועוד שבועיים, ויטרטר בכם ומשוך אתכם ויכניס אלפי מחבלים ממצרים ויוציא את תחמושת הטילים מתחת הציר הפילדלפי, מלא טילים שמה. 20 שנה לא גיליתם מה ברצועת עזה, מה עכשיו תגלו? גם עכשיו לא גיליתם כלום. רק כשצה"ל נכנס והרג מחבלים מהשבויים שקיבלתם אותם, סיפור לכם איפה המנהרות נמצאים. רק מהשבויים שהמחבלים, הם סיפרו לכם איפה נמצאים המנהרות והקומות והגופות. אמרנו כבר 1000 פעם, רפיח זה התחנה המוח של מצרים, של סעודיה, של קטר, של איראן, של חזבאללה. שם זה כל הכוח שלהם. משם יוצא לנוע ולעשות עוד פעם מה שעשו בשמחת תורה. אל תאמינו לחזבאללה בצפון, השקט שלו על ידי סתם שקרן רמאי. התוכנית שלהם בשמחת תורה עד עכשיו לא פסקה, לא נעצרה. אתם נעצרתם, הם לא עצרו כלום. הם רוצים לחדש בחזרה, גם מהצפון גם מהדרום. זה 9 חודשים מלחמה, ואתם רוצים לתת להם ממתק מתנה, את הציר הפילדלפי? מה אתם משוגעים? צריך לחסום את הכניסה ממצרים לרפיח לעולמים. גם ככה השלטון במצרים רעוע ומבולבל מסובך, לא יודע מי נגד מי שמה. סנוואר לא יודע איפה כל החטופים נמצאים, כי הם מפוזרים, 4 פה, 3 פה, 2 פה, כמה שנשאר בכלל.
כבר מזמן מה שהרג מההתחלה, זה לא עכשיו. סנוואר הוא רוצה לעשות את התהליך כאילו העסקה כדי לרכז את כל החמאס המטורפים בכדי שיעשה התקפה על צה"ל ועל מדינת ישראל. אני אחזור עוד פעם, ציר הפילדלפי אסור לוותר עליו בכל מחיר. מי שעושה שלום, עושה שלום ככה, שהוא איכשהו ככה. לא הם תנאים לטובתו כדי להכין את הצבא מחדש, להכין את המחבלים מחדש. ואלה שרוצים הפגנות, יש להם הפגנות כדי להחזיר את החטופים, שקרנים. לא הם משפחות החטופים. קפלן, מפלן וכל החברים לתחמוש לחקור להם. זה הכל שקרים שם. כי היו בצבא ויודעים שאם צה"ל יעזוב את ציר הפילדלפי, זה מכה קשה לממשלת ישראל הימנית. וכל חברי הכנסת האלה שיוצאים כביכול חטופים, לעזור לחטופים, שקרנים, דואגים לכיסא ולכסף ולכבוד, לבחירות הבאות, לא יעלו. חתום, סגור, לא יעלו. ויוקרחים מכל הכיוונים, כי הם לא דואגים לחטופים, דואגים לכיסא שלהם ולכסף ולכבוד. לא אכפת להם שחיילים נהרגים ועושים נפשם בשביל עם ישראל. לא אכפת להם שחיילים עושים נפשם כדי לצאת לחטופים, כדי להחזיר מה שעשו, כבוד עם ישראל, הפילו אותו בשמחת תורה. לא אכפת להם כלום, כל המפגינים האלה שמפגינים, כל הקפלן, מפלן, לא מדבר עם משפחות החטופים כמה שיש שמה. הם יודעים איך לעשות רע לממשלת ישראל מכל מיני כיוונים, מבתי משפט, מהפרעות מפה, כל מה שאפשר ללכלך ולעצור, להפריע, הם עושים. כל המפגינים לא מסתכלים שחיילים נהרגים, שחיילים מבצעים, שחיילים הולכים ברגל מברזל, מתכת, שחיילים בעיניים, לא מעניין אותם כלום. רק כי הם לא יהודים, כי הם מעורבים עם גויים, כי האישה שלו גויה, או שהוא חי עם אשת איש, בגלל זה אין לו רחמים על צבא הגנה לישראל, בגלל זה דואגים מהכיסאות שלהם. ואלה הבכירים שפעם בצבא יודעים בדיוק איך, מה חלש, מה קורה ברצועת עזה. יודעים שציר הפילדלפי אסור לוותר עליו, כל האלופים יודעים את זה, כל הבכירים יודעים את זה. והם אלה כאילו משמאל רוצים דווקא לוותר על זה. החטופים, משתמשים עם החטופים כדי להפיל ממשלה. ועוד ההורים של החטופים הולכים אחריהם, לא כולם, כאילו זה יבא משיח משם. גם זה לא יעזור לכם כלום, רק תפילה לבורא עולם, כלום לא יעזור כל ההפגנות שלכם. לא חטופים, לא יעזור לכם כלום, אני אומר לכם בריבונו של עולם, הוא לא ישמע בכולכם הקדוש ברוך הוא. חיי אדם בידי בורא עולם, המוות והחיים בידי בורא עולם, לא בידי המפגינים ולא בידי השדים ורוחות. משפחות החטופים לא להפגין, לכו להתפלל לבורא עולם, כל יום להתפלל, כל שעה קחו תהילים ודברו איתו. לא צריך צדיקים ולא צריך זקן ולא פיות ולא חליפות. אתם משפחות החטופים, דברו עם הקדוש ברוך הוא. ממשלת ישראל, ראש ממשלת ישראל עושה כל מה שביכולתו מעל הטבע של הטבע כדי להביא את החטופים. סנוואר לא יודע איפה כל החטופים, הם מפוזרים, לקחו אותם, הוא לא יודע איפה הם נמצאים בכלל, אין לו קשר טלפוני איתם, אין לו טלפון אלחוטי ואין לו שום טלפונים איתם. בגלל המלחמה שיש, הם לקחו מפה, פיזרו מפה, כדי שיהיו קבוצה ביחד, שצה"ל לא ישלח להציל את כולם ביחד. יפזרו אותם. יש מצב שסנוואר בכלל לבד בכלל. איזה חטופים איתו? הוא לא איפה חטופים בכלל.
סנואר לא יודע איפה החטופים, כי אין להם קשר טלפוני. מי שיוצא הורגים אותו, הוא לא יכול לצאת, כי צה"ל נמצא שמה. אז הם מחפשים למסכנים, לנכים, מקלות, זקנים, לא יכולים ללכת. ציר הפילדלפי אסור לוותר עליו בכל מחיר. יש להם תחמושת מתחת למנהרות, מתחת לציר הפילדלפי יש להם תחמושת גדולה מאוד, עצומה. פילדלפי זה החיות, זה החיים, זה הנשמה שלהם, מחשמה מזכרם, שאין להם נשמה. והתחמושת משם. משם מתאמנים גם מחבלים, מתאמנים באזור הזה. להכשיר מחבלים חדשים. זה לא כמו אצלנו טירונות חצי שנה או 3 חודשים. או שנה, שנתיים. שם טירונות אצלם זה שבוע. מביאים לי 16, 17, כך קלצ'ניקוב וכך RPG ואתה חייל קומנדו שלהם. נוח'בה. מה אתם חושבים כמו פה? מה זה לראות הם קלצ'ניקוב צריך מומחה גדול? יש שם הדק לוחצים, עוזזים ככה, ממש איפור פה. RPG, מה צריך להיות צלף עולמי? לוחץ מעיף אותו באוויר, מה כל כך צריך אימונים 2? שבוע ימים יורים מומנים מומחים כולם, מגיל 16, 15, מכין 1,000 חיילים בחזרה. מה אתם חיים? איפה אתם חיים? אל תשימו לב להפגנות. ההפגנות ייגמרו ונתפוררים מיום ליום. הם מקבלים כסף רב, והכסף ייגמר. וכל אלה שהשקיעו כסף בשביל המפגינים יפשיטו רגל, ינקבצו נדבות ולהם לאכול לחם לבית, להביא לחם לבית, אומר הקדוש ברוך הוא. שקל לא יהיה לכם בכיס, עם מכוניות שלכם, עם הפיר, עם הגאווה של הבתים והגאווה. אני אומר לכם, בוא שלום אומר, שקל לא יהיה לכם. אנחנו מצלם להקליט, תרעבו ללחם. כי אתם נותנים כסף למפגינים ומענים את הכבישים, את המכוניות, הנהגים את המכוניות, ומפריעים לשבשים את התנועה סתם חינם, קינה ותחרות גל כסף. וכל האנשים הבכירים יבוא היום שלהם. אל תדאגו, אל תפחד, תברחו, אף אחד לא ברח מהקדוש ברוך הוא. אף אחד לא יוכל לברוח ממנו, ואף אחד לא ברח ממנו עד הרגע הזה, וגם עוד 1,000,000 שנה. ויגיע הזמן של הדין, ותראו מה אתם תחטיפו. מחכה, בסוף אתם מתחילים מכות, ותראו כל יום 10 אנשים עם המשפחות שלהם. תזכירו טוב, אני לא מקלט אף אחד חס ושלום. אני סך הכל מזהיר אתכם לחזור בתשובה, תפסיקו עם השטויות שלכם. תפסיקו לעשות רע לעם ישראל. תפסיקו להציק, להפריע לשוטרים, לצה"ל, למשלם, לכל הטוב שבעם ישראל, לכל הימין הקדוש והטהור, מפריעים לו. וגם אלה שב-64 מנדטים, גם ימנים, גם הם מפריעים. חלק מהם מפריע. גם אדם חשבון יבוא בו לעולם, אל תדאגו. גם אתכם, אל תדאגו שאתם גיבורים. אני שר בכנסת, אני הייתי מחפש נמלים בצבא, אני לא יודע מעניין, אתם כלום. המוות והחיים בידי בורא עולם, אתם כלום. ויקח אתכם מפנסטה, טיפשים. תתעוררו. במקום 64 מנדטים להיות עם בנימין נתניהו ביחד, כל הם מחפשים עם השמאלנים לחלות במדינת ישראל. אתם המראה של עם ישראל, 64 מנדטים. מה, גם אתם שמאלנים? גם אתם ערבים? זה לא שמאלני יהודי. אני מדבר על שמאלנים שהם לא יהודים. אסביר לכם עוד פעם, שמאלנים שהוא לא יהודי, זה שחי עם גויה, או שחי עם גוי, או שחי עם אשת איש, או שחי עם בחור, בגדה ובעלה. אין להם נשמה, זה לא יהודים. אין להם רחמים. שתבינו מה זה שמאל. ויש כאלה שמאל גם גויים בכלל. שבאו עולים חדשים ליד ישראל, הם לא יהודים בכלל, מתבוללות. והם מפריעים, מקבלים כסף פנסיונרים, יש להם פנסיה מביטוח לאומי, חשבון גב של היהודים, והם לא יהודים בכלל,
והם מקבלים 500 שקל ליום, מפריעים. מה אתם חושבים, מה אנשים מפגרים, מפררים? לצאת מהבית, אליהם משועממים? בשביל הממשלה, מה אכפת להם ממשלה בכלל? ממשלת ישראל בראשות בנימין נתניהו אסור לה להתרגש מההפגנות. זה רעש וצלצולים, ההפגנות, כל ההפגנות אך ורק כדי להפיל את השלטון הימני, כדי להכניס ערבים שרים בכנסת. לא בשביל החטופים, לא בשביל צה"ל, לא בשביל חיילים שנהרגים, לא בשביל חיילים הפצועים, לא בשביל כלום. כל הרעש שעושים זה הכל אך ורק להפיל ממשלת ימין ולהקים ממשלה של ערבים ביחד איתם, סולנים, לא יהודים. כי אין להם רוב, יש להם רוב מהם ערבים, גם זה לא יהיה להם. גם זה אומר לכם, מבטיח לכם לא יהיה לכם. אז צריך לקחת 20 הערבים מנדטים כדי להקים ממשלת שמאל של ערבים בתוכם. כי ייתנו להם, שר הביטחון יהיה ערבי, ושר הכלכלה יהיה ערבי, שר התשתיות יהיה ערבי, ושר ההגנה והמשטרה יהיה ערבי. ומה תעשו יהודים בישראל? לאכול את המקל של הגלידה? ממשלת ישראל, משרד הביטחון, ממשלת ישראל, משרד הביטחון, הצבא, הקבינט, הבטיחו להשמיד את החמאס ביום שמחת תורה עד הסוף. אתם הבטחתם, תקיימו. חיילים שלנו, חיילים של צה"ל, הוא לא הפקרות. אתם הבטחתם וצה"ל נלחם בשיניים ונהרגים חיילים, ונפצעים חיילים, וזה לא לחינם. אלפים פצועים חיילים, אלפים. 3,500 חיילים בגוף, רגליים וידיים וראש ועיניים, ועוד 3,000 נפש, ועוד טראומות, פוסט טראומות. מה יעשו מסכנים? ואתם רוצים לשכוח אותם, אלפי חיילים בצד, חוץ מהמתים שנהרגו חיילים. חייבים לקיים מה שהבטחתם לחיילי צבא ההגנה לישראל, שאתם נלחמים על קידוש השם, גומרים את כל רצועת עזה, את כל החמאס עד הסוף. לא עושים צחוק מחיילי צבא ההגנה לישראל. מי שיעשה צחוק מחיילי צבא ההגנה לישראל ימות. כל אדם, יהודי או לא יהודי, שעושה צחוק מחיילי צבא ההגנה לישראל ימות. מה זה הפקרות? נהרגים על מאות, נהרגו ונפצעים מעל 8,000 אנשים. מה זה סתם חינם? וזה כלום עכשיו. אם יצאו משם בשביל החטופים, ואין לו חטופים, או איפה נמצאים, בצל פילדלפיה צריכים להחזיר להם אותו, ירגו עוד אלפים ירגו. וגם לבנון, חזבאללה יפעל יחד איתם ביחד הפעם. צריך לגמור את רצועת עזה עד הסוף. רק בכוח תביאו את החטופים. החטופים מפוזרים בהרבה משפחות בעזה. סנואר לא יודע כמה שיש לו חטופים ואיפה נמצאים. הוא לא קיבל רשימה איפה קבר אותם והביא אותם, איפה נמצאים כמה חטופים או חטופות. ואתם משפחות החטופים תקראו תהילים, לדברו עם הקדוש ברוך הוא. צבא, קבינט, ממשלת ישראל עושים הכל שבכל להציל את החטופים. ואם סנואר רוצה שלום באמת הוא רציני, שחרר אותם עכשיו כולם, בלי תנאים, בלי שום תנאים, קחו אותם, תעשו אותנו בשקט. מה הבעיה שלו? הוא לא רוצה שחטופים, זה האוויר נשימה שלו, זה החיים שלו.
נמצאים איתו או לא נמצאים איתו, זה לא שייך. הוא מחזיק אותם באוויר, על אוויר. כן יש, מה יש, לא יודע כלום. מתעתע בה עם הקטרים ועם האמריקאים ועם כל סיפורים. ארצות הברית מתה. היהודים שם בארצות הברית, לברוח מארצות הברית. היהודים בחוץ לארץ, באירופה, אפריקה וארצות הברית, אמריקה הדרומית הצפונית וארצות הברית ובאסיה, לברוח מהר היהודים, יהרגו אתכם. קחו את הספרי תורה בבתי כנסת, תברחו משם. גם המשטרה נגדכם, גם הצבא של כל הגויים בעולם נגדכם, באירופה כל מקום. אל תאמינו לדיבור באוויר של לשמוע עליכם, נביא לכם שומרים, זה הכל שקרים. יהרגו אתכם, אני אומר לכם. יהיה עלייה גדולה מאוד ליד ישראל. יהיה עלייה גדולה מאוד ליד ישראל, שמיליוני יהודים יעלו ליד ישראל עכשיו. בדרך לעלות מיליוני יהודים, מאות אלפי יהודים בדרך, ומיליונים גם יהיו. וכדאי לכל הקבלנים של קבלני בניין, נדל"ן, לבנות בנגב, לא בתל אביב, לבנות בנגב, בצפון, בשומרון, בכל מקום, בערבה, לבנות בירדן, לבנות בתים עד בלי די. הכל ימכר ויקנה, יקנו וימכרו, רק יש מגרש, קונים את הבניין כבר. אני אומר לכם בשם ריבונו של עולם, כל מה שאמרתי עד עכשיו יתקיים, קיים וקיים ויתקיים. אז כדאי לכל הנדל"נים ושל נדל"ן לבנות בתים בלי סוף. בנגב, בערבה, בבקעה, בצפון, ברמת הגולן, לבנות. אל תעשו חשבון מי יקנה, יקנו את הכל. אל תבנו במרכז הארץ בתל אביב. שם האדמה מתחילה לשקוע לזוז. עומד להיות הבניינים הגבוהים עכשיו, הולכים על הצד. חרזים לנו מיטות שינה, מפלס אותם, בגלל הבניין יתעקם. אני לא צוחק. אני רואה מה יקרה. בניינים בתל אביב יתעקמו. לא מאמינים, נבדוק אותך, תבדקו אותי. טיפשים. לא לבנות בתל אביב. לבנות בסביבות הארץ. יבואו מיליוני יהודים ליד ישראל, יעלו. וכל חסרי אמונה שיחזור בתשובה כדאי להם. כי אם בורא עולם יצטרך לחזור אתכם בתשובה, זה חיים ומוות יהיה לכם. או תמותו או תחיו. כדאי לכם לחזור עכשיו בתשובה כולם. תשובה זה קיום 10 הדיברות, דרך ארץ קדמה לתורה, ואהבת לרעך זה כל התורה, ומה שנוא עליך אל תעשה לחברך. זה חזר בתשובה, יהודים יקרים. ולא הבגדים ולא המסכות ולא הרעשנים. כולם נחזור בתשובה, גם החרדים. מי אמר שאתם חזרתם בתשובה? ובגלל הבגדים אתם חזרתם בתשובה. והבגדים חזרו בתשובה, כולם נחזור בתשובה. אין בן אדם שלא חזר, כולם נחזור בתשובה, אומר הקדוש ברוך הוא. מהשמאל, מהימין, דתיים, כיפה סרוגה, כיפה שחורה, כיפה צבעון, לחזור כולם בתשובה. כל אחד שמתקן, מלא יתקן. מה זה תשובה? להחזיק סידור מהיד ואני צדיק? אם הוא יודע כמה פרקים בעל פה, אז הוא צדיק הדור. אם הוא למד במורי יורי ירא, אז הוא תעודה, אז הוא מלך העולם. כולה שנתיים? מה השטויות האלה? כל אחד שם אותו רב קהילה, פתאום נהיה מקובל ונהיה רבן, נהיה משמעון בר יוחאי. די עם השטויות שלכם, השקרים שלכם. אדם שיש לו בעיות נפשיות, לך לפסיכולוג, פסיכיאטר. אדם שאין לו שלום בית, ילך לאנשים מומחים לשלום בית. ואדם של ילדים בעייתיים, פרקטיביים בעייתיים, ילך לפסיכולוג, קופת חולים. ואנשים מומחים לטפל בילדים. לא קמעים ולא תתית דמיונות. משקרים עליכם, עובדים לכם בעיניים.
רב בישראל שלמד תורה, שלמד הלכות, שיזכה את הרבים, יחזיר בתשובה אנשים, זה העבודה שלו. העבודה שלו זה לא, הוא רואה ברוח הקודש, לא יהיה כלום ברוח הקודש. אין להם לא מלאכים ברוח הקודש, אין להם כלום, סתם מנחשים כל היום. בגלל שאבא שלו, היה לו טיפה רוח הקודש מחוץ לארץ, חושב ילד שלו גם כן, ילד שלו גם ברוח הקודש, אין לו. מרבים אתכם. היו אדמו"רים בחוץ לארץ, היה להם מלאך איתם. לא בישראל, בישראל אין אף אחד. יש משיח אחד, יחידי. שלום בית, לכו ליועץ נישואים, ולטיפול נישואים. רב, במקום לטפל בקהילה שלו, בלימוד תורה ולהחזיר בתשובה, תחזיק עם גירושים ונישואים. בגירושים יש בית דין, הולכים בית דין. יש עורך דין, תובע רבני, הולכים שם בבית דין לטפל בגירושים או שלום בית. זוג שרוצה שלום בית, שילך ליועצים מומחים. רב בישראל שקוראים לו רב, שילך, ילמד הלכות וילמד תורה ויזכה את הרבים, זה הכל. לא יתערב, לא יפת אותו, כן אוהב אותה, יש לו פרקים, למה ישקע עליהם? תעשו מה שלמדתם. למדתם הלכות, תעשו לעבוד הלכות. הדרכה של לעבוד בדרכלות. הדרכה לא לעבוד ברפואה, ברופא לעבוד בדרכלות. ובורא עולם מצפה מכל הרבנים בישראל לצאת ולעשות כנסים גדולים בעם ישראל ולבטל את הגזירה הרעה הזאת. בורא עולם מבקש מכל אנשי הרבנים בישראל לצאת לעשות כל יום ויום כנסים בכל מקום ותפילות לבטל את הגזירה הרעה בעם ישראל. בעיות עם החטופים, בעיות עם הצבא, בעיות עם המחירים, בעיות עם הממשלה, בעיות עם המפגינים, נהרגים חיילים, הכל מסובך. צריך תפילה פה של גדולי תורה שיתפצו, שיוציאו את העם לתפילה בכל מקום, בצפון, בדרום, בכל מקום, לחייב להיות 100,000 איש בכותל המערבי. הקדוש ברוך הוא אומר, אל תבוא לי 100,000 איש בכותל המערבי. אני נמצא בכל מקום. רק בכותל אני נמצא, גם בצפת אני נמצא, וגם בטבריה אני נמצא, וגם בעפולה אני נמצא, וגם בירושלים, וגם באילת אני נמצא, וגם בבאר שבע אני נמצא. שכל גדולי תורה יעשו כנסים בכל מקום, כל יום, כדי לבטל את הגזירה הרעה עליהם שנמצאת עליהם ישראל והחטופים, כדי להציל אותם. צריך תפילה פה. אנשים עברו לחומר, כסף וחומר וכבוד. לא אכפת להם לא תפילה, לא הקדוש ברוך הוא כלום. שמור על הכיסא טוב. תשמור על הכיסא בפלט של פילות, יזרוק לך כיסא. כסף, כיסא וכבוד. עולם חומר ייהרס. יהיה חרם להם. סנואר רוצה את הפסקת אש כדי להכין קצינים, מפקדים חדשים וצבא חדש. ולכן את הטילים שלו שנמצאים בציר הפילדלפי, מתחת למנהרות שבציר הפילדלפי יש מלא תחמושת. מכין צבא שלם ומפקדים חדשים. בגלל זה יש זמן. אם רוצה לשחרר חטופים, שחרר עכשיו, מה ככה? בבקשה, למה? תיקחו אותם, תהיו בריאים, מספיק. סבלנו שנה של מלחמה, עושים שלום, מספיק. הוא לא רוצה שלום. הוא נקמה עד שימות. והוא לא יודע איפה החטופים נמצאים. ההפגנות, אומר בורא עולם, לא יעזור לכם כלום עם ההפגנות. שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם לכל בעם ישראל חוכמה בינה ודעת ולחזור בתשובה כולם. פרשת חוקת התורה לבין זאת התורה. תחילה מקדים בשבחה של תורה, בוא וראה
כדברי התורה הם קדושים מצד עולם הבריאה, הם עליונים מצד עולם היצירה, הם מתוקנים מצד עולם העשייה, כמו שנאמר, נחמדים מזהב ומפז זרע ומתוקים בדבש, נופת צופים. לכן מי שעוסק בתורה נחשב לו כאילו עומד כל יום על הר סיני מקבל את התורה. כי דיבורי ועסקי האדם בתורה אינם נותנים בעביות שתחלש קדושתם. לזה אפילו היום, אחר כמה אלפים שנים ממתן תורה, יהיה בקדושתם כאילו היום ניתנה על הר סיני. זהו שכתוב, היום הזה נהייתם לעם. אז העמידו חברים, שאלו מה שכתוב היום זה נהיית לעם, כי אותו היום ניתנה תורה לישראל. ולא אותו יום סוף 40 שנה היה. ללמדך שחביבת תורה על לומדיה בכל יום ויום, יום שניתנה בהר סיני. ומי שלומד תורה, שילמד תורה מכל הלב והנשמה, אז יהיה מוגן כל ימי חייו. אם הוא לומד תורה בשביל כסף, בשביל להביא את הזמן, בשביל שיחתום על כרטיס ולעבוד לך באיזה מקום, זה סכנת חיים יש לו. אהרון היה אהוב מאוד על כל בני ישראל, יותר משאר בני אדם. ויעש משה כאשר ציווה אדוני, ויעלו אל הור ההר לעיני כל העדה, ושואל למה היו צריכים לראותם כל העדה? ומשיב, אלא לפי שאהרון היה אהובם של כל העם ישראל, יותר מכל שאר בני האדם. מפני שהיה אוהב שלום ורודף שלום ועושה שלום בין אדם לחברו ובין איש לאשתו. ולא יאמרו שנגנז ונאסף אל עמיו על ידי משה, אלא יראו כל ישראל שעשה הכל כאשר נצטווה מפי הקדוש ברוך הוא. ומשה משך את אהרון בדברי תנחומים, שאמר לו אשריך שאתה זוכה להסתלק באופן נעלה כזה עד שעלו להר. כל ישראל היו רואים בשעה שהפשיט משה לבושיו של אהרון והלביש אותם אלעזר. אז אהרון הכהן, בגלל הנקיות שהייתה במידות שלו הטובות, הניקיון שלו בתוך הגוף שלו, הנשמה שלו, הנפש שלו, הוא הצליח להגיע למעמד כזה, לתרומות רוח גדולה מאוד, דרך תיקון כל המידות שלו, עשרת הדיברות, ודרך חץ קדמה לתורה, ואהבת לך כמוך, ומה ששנוא עליך תעשה לחברך. זה אהרון הכהן הגיע לדרגה הגבוהה הזאת ביותר. לא היה לו טיפה של חומריות בגופו, ולא היה לו נפש באמת. ביום האחרון שלו הוא היה כמו מלאך השם. הוא הלך לישון ועזב את העולם. לא היה לו שום צער ושום כאב. הוא הלך לישון ונשאר חי. צדיקים חיים במיטתם. צדיקים קוראים להם ישני עפר. הם ישנים בעפר. חיילי צבא הגנה לישראל שנהרגו על קידוש השם, הם מכירים בשמיים צדיקים, נשמתם ברוחם סביב כיסא הכבוד, הם בורא עולם, וגופם שנמצא בקבר הוא חי ונושם. נקראים ישני עפר, הלכו לישון עד תחיית המתים. בתחיית המתים יקומו, כל הגוף שלהם יקום שלם עם בשר, גידים, עצמות בשר, כמו שהיו לפני המלחמה שיכול להילחם. וכל הפצועים שנפצעו במלחמות ישראל, יהיו כולם משיח אצל ההור, בזמן משיח אצל ההור. משיח אצל ההור בפרהסיה, כל הפצועים, אלפים פצועים, יהיה להם גוף כמו שהיו לפני המלחמה. וחיילים שנהרגו, נשמתם ברוחם נמצאת סביב הכיסא הכבוד, וגופם חי בקבר שלהם חיים. גם שהם בלי רגל או בלי גוף ופצועים ושרופים, ורק העצמות, מה שתגידו מה שאתם רוצים, הקדוש ברוך הוא
מחיה אותם בחזרה בקבר שלהם. אם הבטיחו לא ימצאו כלום, לא הבטיחו חי וקיים, הם מקיים בשני עפר, הם חיים בעולם הזה, כמו רבי שמעון בר יוחאי, כמו כל הצדיקים הגדולים שהיום חיים, כמו שרבנו, כמו האבות, כמו כולם. ואם יבוא חיילי צבא הגנה לישראל, אם יבוא בתחיית המתים הראשונה, חיילי גילוי משיח בן דוד בפרהסיה, חיילי צבא הגנה לישראל יקום הראשונים לפני כל האנשים בעולם, מתחילת העולם הזה, של האדם הראשון. אתם יכולים לרשום ולכתוב ולחכות ולראות, ככה יהיה בדיוק. אני לא מטעה אף אדם ולא תהיה אף אחד בעולם, רק אנשים לא הבינו מה אני מדבר. כי הכל פה דיבור קודם. זה מה שיכול לפרש, כי יש פירה חופשית, לא מגיע לאנשים לדעת יותר מזה. גם זה יותר מדי. כשיחזור בתשובה ידעו יותר. יהיה שם אדוני מבורך מטבת עולם בשבח חוטאים קדושים הטהורים אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון יוסף ודוד שלמה לוי שם וברך וישמור וינצור ויעזוב ורומם ויגדל ויציע זמן הכבוד כל חיילי צבא ההגנה לישראל שיהיו מוגנים ושמורים במקום שנמצאים, יסעו לשלום, יחזרו לשלום, יצאו כל משימותיהם וכל הפצועים, החיילים הפצועים שרפואה שמה לכולם והחלמה מהירה לכל החיילים הפצועים ועוד הנפש והגוף שיחזרו לאיתנם הראשון ושחיילי צבא ההגנה לישראל ימשיכו להילחם ברפיח עד הסוף כדי באמת להביא את החטופים ואת הגופות באמת עד הסוף ולגמור את המלחמה הזאת עד הסוף ולא שאריות של צרות ובורא עולם תרחם על המשפחות של חיילי צבא ההגנה לישראל ועל המשפחות החטופים תרחם עליהם בורא עולם על המשפחות החטופים ועל המשפחות של חיילי צבא ההגנה לישראל שנהרגו חיילים ועל המשפחות של חיילים שהם פצועים גמורים כל אחד בפציעתו ועל המשפחות שלחו את הילדים שלהם להילחם ברצועת עזה מול לבנון במקום שנמצאים חיילים מיליוני משפחות כואבים וכואבים בורא עולם בכל הכיוונים ויש קצת של 50 אנשים בכירים בעם ישראל שהיו בצבא פעם ובכירים עושים כל הבלגן של בלגן שקורה כי דבר שחור הוא עושה הרבה בלגן דברים טובים קשה להסביר אותם, לא רואים אותם אדם יעשה טוב כל החיים שלו לא ידעו עליו כלום פעם אחת רע יעשה כולם יודעים אז הרע בנקודה קטנה רעה זה כמו הרבה חושך בעולם נקודה ענקית של טוב והוא אותה טיפה של חושך לא יודעים כלום כאנשים מטבעם רעים כאנשים מטבע שהם רוצים לשמוע רק רוע ורוע קשה להם לשמוח בשמחתו של אדם רוצים מרע שיהיה כדי ש... מה רע היום כמו שהיה בזמן המבול מה רע היום, מה רע לפני נוח חפשו מה רע היום כדי לשמוח ברע להתרגש מהרע התרגשות מהרע רגשו גויים מהרע יש תרגשות מטוב בספר תורה קדושה וטהרה ויש תרגשות מרוע התרגשות מרוע יש דבר כזה כי אצל הגויים אז בורא עולם תרחם על כל עם ישראל, כל היהודים הם לא חולה, אי אפשר עוד בורא עולם העם ישראל נמצא גמור העם ישראל התקשורת משקרים חופשי תחנות הרדיו והתקשורת משקרים חופשי עושים הפגנות חופשי סתם שקרנים רמאים סנואר עובד על כולם בעיניים משקר עליהם רמה אותם הצבא מסכנים בשמאל, הימין, אחורה, קדימה, לא יודעים מה מחליטה הממשלה, מחליטים החלטות שעושים בלגן לחיילי צבא, לחיילים הקדושים והטהורים ששייכים לך בורא עולם. נהרגים חיילים, ציינים חיילים בכל מיני טעויות שיש. עושים הפגנות, צופים כבישים, מעכב את התנועה, לעכב את האנשים סתם. אנשים סובלים בתנועה, סובלים במקומות, בבתים שלהם. 64 מנדטים שבחרת אותם, בורא עולם הם לא מסתדרים ביניהם. 64 מנדטים שבחרת אותם הקדוש ברוך הוא, הם ביניהם לא מסתדרים. בורא עולם תתערב, תתקן את העולם הזה, מספיק עם הסבל הזה. הקדוש ברוך הוא חייב להתערב בורא עולם. בורא עולם אתה חייב להתערב, כי אין, בלי שתתערב בורא עולם לא יוצא כלום. אוכלים אחד את השני, הורגים אחד את השני, הכל מערבולת, לא יודע מנגד מי, מה יהיה, מה לא יהיה.
בורא עולם תתערב, תציל את העם שלך, את הילדים שלך, בורא עולם, תציל אותם, תגאל אותם. בורא עולם תשלח משיח בן דוד שיצא לאור, שיכוון את עם ישראל דרכך. עם ישראל לא יכול עוד, הקדוש ברוך הוא. היהודים מבולבלים, כולם קמים כואבים, כולם מכאבים מכף רגל עד ראש, כאב מוח, כאב ראש, כאב נפש, כאב נשמה, כאב רוח, כאב עצמות, לא יכולים לישון, לא רוצים לישון, כן רוצים לישון, קמים לא קמים, לא אוכלים, כן אוכלים, למה אכלו, למה שתו, הכל מבולבל הקדוש ברוך הוא. כולם כואבים בורא עולם, כל עם ישראל כואבים, וכל העולם מבולבל כולו בכלל, וכל העולם נגדנו הקדוש ברוך הוא, גם בתוכנו נגד עצמנו. בורא עולם אתה צריך להתערב, אתה חייב להתערב בורא עולם, בלי שתתערב לא יצא כלום. יסבלו בני אדם, בשר בדם, ילדים שלך סובלים, בורא עולם היהודים לא יכולים להתפלל, קשה להתפלל, קשה להם לזוז, קשה להם לעבוד, קשה להם לאכול, קשה להם לשלום בית, קשה להם זה רבים, ביניהם לחץ דין בעולם קשה. תגאל אותם בורא עולם, תגאל אותם הקדוש ברוך הוא עם ישראל, תגלה מלך המשיח ברחם עכשיו הקדוש ברוך הוא, ויחזיר דרכך את כולם בתשובה הקדוש ברוך הוא. אין מה לעשות, נגמר הכוח של עם ישראל, נגמר היהודים, נגמר להם הכוח. הקדוש שבורים, הם כשעורף נכון, אבל שבורים. ישם אדוני מבורך מטב עולם, מי שבאחו אדוני קדושים הטהורים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד, שלמה וישם, וברך וישמור ונצור ויעזוב ורומם ויגדל ויציח זמר לכבוד כל עם ישראל שבאחדות, אבל ביניהם שלום ביניהם, כל חיילי צבא הגנה לישראל שיוכלו להילחם עד בלי די, לגמור את כל המלחמה עד הסוף, לא עד בלי די, גמרו את כל רפיח עד הסוף, את כל צורת עזה שיוצא מיד רמה הביתה, שמוגנים ושמורים, כל החיילים הפצועים שרפואה שמה לכולם, מכל החיילים שנהרגו על קידוש השם, יבואו בתחיית המתים כולם, מבטיח לכם. במקום הפגנות תתפלל לבורא עולם. יש דבר אחד, רק בורא עולם. אל תאמינו לאף אחד. לכו לקדוש ברוך הוא תתפללו אליו. בבקשו רק בורא עולם. לא יהיה בסף אדם. פתוח תהילים, קראו עד התהילים, תהילים זה כל ספר תורה, כל 5 תורה, תקראו אותו עד 100 פעם ביום. זה ייתן לכם כוח להציל את הילדים שלכם. זה ייתן כוח לנשמה של החטופים. זה ייתן כוח לחטופים שמתו ונמצאים מתחת האדמה, והנשמה שלהם מתנדדת מקצה לקצה. והנשמה שלהם מתערבבת עם כל העולם הזה. תקראו עליהם תהילים שהנשמה תחזק. אל תגידו, אתם קוראים תהילים על הבן שלכם, לא שאני חי או לא חי. לא בודקים חי או לא חי. שיחזור חי. לא הפגנות, לא חום ולא הפגנות. זה הפגנות סתם. לא יעזור כלום. לא יביא כלום. ההפך מרחיק. שכל העמים, בחודש הזה ראש חודש, כל העמים, או המנהיגים בעולם, או הנשיאים בעולם, המנהיגים של העולם, והנשיאים בעולם, שהולכים נגד העם ישראל, נגד חיילי צבא הגנה לישראל, ריבונו שם לסלק אותם מן העולם, שיסתרקו מן העולם, שיסתרקו מן העולם, ויפסיקו להפעיל לעם היהודי, יש להם סיבוכים במדינות שלהם. כמו שבארצות הברית הכל מסובך, אין להם לדבר שם, הכל צבוחות, הכל בית משוגעים אחד שלם, שכל מדינה במדינה שמפריע לעם ישראל שלהם צבוחות כמו בארצות הברית. אתם לא יודעים, אני אומר לכם, מריבונו שם אומר את זה. זה עוד חודש ידעו. יברך אדוני בשמך אל אדוני פנה בלך וחונק עשה אדוני פנה בלך זה שלום שמו את שמע בני ישראל ואני אברכם אדוני זעמו יתן אדוני יברכם שלום. יש את החודשים האלה לפני חודש אילול, חודשי דין וקשה, תמוז ואב עד יגיע לראש השנה, יום הדין שכל עם ישראל אתם צריכים להיזהר, זהירים החודשים האלה, להיזהר מאוד מאוד על נפשותיכם ועל גופכם בנהיגה בכל מקום שאתם הולכים, להיזהר ולהיזהר ולהיזהר עד בלי די. נשמרתם מאוד נפשותיכם, ישמור עליכם בורא עולם.